התוכנית הלאומית עיר ללא אלימות של המשרד לביטחון הפנים. הולך רגל נפצע בתאונת דרכים בלב העיר לוד, חפציו מתפזרים סביבו המולה רבה של אנשים שניגשים לעזור, אבל אחד מהם מנצל את המצב למעשה חיובי הרבה פחות. לרוע מזלו, מצלמות האבטחה העירוניות קלטו הכל. התמונות בכתבה של ברנות הגניה. זה קרה לפני חודש ברחוב יוספטל בלוד. האיש עם החולצה הלבנה חוצה את הכביש במעבר חצייה. מכונית שמגיעה במהירות פוגעת במכונית הלבנה שעצרה לפניה. המכונית פוגעת באיש ומעיפה אותו. אחר כך הנהג מאבד שליטה ופוגע בתמרור עד שנעצר. האיש שנפגע קם על רגליו אבל מיד נופל. כתוצאה מהפגיעה, התיק שלו והטלפון הנייד שמסומנים בעיגול, גם הם נזרקים למרכז הכביש. כל מי שרואה רץ להגיש עזרה. אחד האזרחים מרים את התיק של האיש ומביא לו אותו. הטלפון שלו נשאר זרוק במרכז הכביש ולא נפגע למרות המכוניות הרבות. וכעת שימו לב לאיש הזה שמסומן בעיגול. נראה כאילו הוא בא לתת עזרה ומעמיד פנים שהוא מכוון את התנועה, אבל לא כך. בלי בושה הוא צועד למרכז הכביש, מרים את הטלפון הנייד של הבחור שנפגע בתאונה, נעלם אל תוך הפרדסים. בדרך הוא עוד הספיק לזרוק את כרטיס הסים של הנייד בתקווה שלא יעלו על עקבותיו. כל התחום של גניבת טלפונים סלולריים בכל הארץ זה מכת מדינה. אבל מה שהגנב לא ידע זה שהאנשים האלה שמופקדים על תפעול של מצלמות שפרוסות בתוך העיר לוד, במסגרת פרויקט עיר ללא אלימות של משרד לביטחון פנים, עלו על עקבותיו. בעקבות המקצועיות של המוקדן שתפס את זה, צריך להבין שיש במקביל 30-40 מצלמות שפועלות, הוא הצליח לראות בתוך כל הזירה של התאונה את אותו פלאפון שאף, את הבן אדם שלוקח, ומה שהיה חשוב לנו זה להחזיר מהר את הטלפון. כששמע למקרה, מעסיקו של הגנב פיטר אותו מיד. כנגד האיש הוגשה תלונה במשטרה שבעקבותיה נפתחה חקירה. בעל הטלפון בסופו של דבר החלים מפצעיו וגם קיבל את המכשיר הגנוב בחזרה מאנשי העירייה. הישראלי המכוער נחשף כאן בשיא חוצפתו.